וואו, יש לנו את המוסע היום. שלום. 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 מי מכם אחראי על החביל? את? סבבה, טוב, אני מחכה. נסלה קראנץ' 3:25 סבבה, 1:9 כמה עולה המגנום? פסק זמן מגנום 10, 3:27 טוב סבבה, אני מחכה. יש לי חבילה ואני צריך את הקוד שלה. זאתי. אין בעיה, רק אל תאשר את זה עדיין. כן, כן, ברור. אתמול קצת יש בלגן אני בטוח שזה פה כן כן, כיסוי לאופניים כן. תודה אני שכחתי לאשר לך כן. כן, כן כן בסדר, אישרתי
טוב. טוב. שש מגנום. נאי. טעמים היום לא משהו. טוב, ניקח ונילי בתנובה. טוב, לקחתי גם 6 נסטלה קראנץ', אז יוצא 54 ועוד 25, כן. 104. בכיף. רגע, זה... איך 104? 27 עוד 27. נכון. כן, לקחתי 6. כן. כן, בסדר. תודה. חג שמח. חג שמח. תודה. רק אני... קוראים. קח לי איזה פינה, להרוס לי את הקול שלו עם אסלי. ישראל. Yeah.